שיר זה מוקדש לדדה. לדדה ולדר. בעיקר לדדה. וגם לדר. בעיקר לדדה. אני זוכר שהצצי היה חסר. צצי לא ידעתי מה לעשות. אני רוצה את דדה. אני צריך את דדה. אני רוצה את דדה. לא יודע מה לעשות. דדה שאלה אם אתם מכירים את הסיפור על דובי דובי לולו. דובי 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 לולו, דובי לולו. לדובי יש דדה. איפה דדה שלך? איפה דדה שלו? דדה שלו. זמון גול, רק גול. אני רוצה דדה. אני צריך את דדה. אני רוצה דדה. לא יודע מה לעשות. נורא מבלבל הסיפור עם הדדה ועם דובי לולו. דובי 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 לולו. לא הבין איפה דדה? איפה היא? דדה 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 דובי דובי דובי. דדה שלו. אם אתה רואה את זה בעוד 20 שנה, תדע שחשבנו על דדה. כן, חשבנו על דדה. אני עדיין חושב על דדה. קצת גם על גם קצת על דובי לא. קוראים לו בכלל דובי דובי לא? דובי דובי דובי. אני רוצה דדה. תגידו איפה דדה. ועכשיו אתה מסיים? לא יודע מה לעשות. אין לי צצי, אין לי דובי. לא יודע מה לעשות. עד יש לי היום דדה. אנחנו מחפשים את דדה. מוקדש לדר. ולדדה. ולדדה. יותם, השיר הזה נכתב ממש בשבילך. כל הכבוד לך, איזה שיר. כאן ברגע זה משהו, אני חייכם. נראה שנעלה את זה לפייסבוק. זה בטוח בוא הגיע נתלבט איתם. מה אתם אומרים? מה אתם כן? חושבים? כן או לא? אני בעד לעלות את זה לפייסבוק. אם אנחנו מעלים את זה לפייסבוק, אתה דדמן, שמעת? מי?